Thanks ladies, ברוכות הבאות לסרטון החדש. אני היום מטפלת ומדברת. רציתי לדבר אתכן על משהו שאני מניחה שיהיו כאלה שיזדהו עם זה. מכירות את זה שאנחנו אומרות לעצמנו, יש לי טעם רע בגברים. לי יש טעם רע בגברים. כל הבחירות שעשיתי בחיים שלי שקשורות לבחירת בני זוג היו פשוט קטסטרופה. אני עוברת על הפנים שלי עם מי פנים של לנקסטר, אני אף פעם לא יודעת איך אומרים את זה, לנקסטר נראה לי. אין לי בן זוג, גם לא היה לי בן זוג רציני כבר הרבה זמן. אמרתי שאני לא מעוניינת במערכת יחסים זוגית עד שאני לא אמצא את מה הבעיה שלי, למה הבחירות שלי כל כך גרועות. ועשיתי לי מין רשימת מכולת. אני יודעת שיש כאלה שלא כל כך מתחברות למושג הזה רשימת מכולת, כי כאילו צריך לשמור על ראש פתוח. אני שמה אמבריאוליס קרם לחוט שלי. צריך לשמור על ראש פתוח וכאילו לא לשפוט לפני שמכירים בן אדם ולתת צ'אנס וזה וזה, אבל אני חושבת שיש דברים בסיסיים, מאוד בסיסיים, שאם הם לא קיימים אין לי מה לחפש עם בן אדם כזה. ואני חושבת שאם אתן מתחת לגיל 18 ואתן צופות בסרטון הזה, אז כמובן שתצפו, אבל רק כדי שתוכלו אחר כך עוד כמה שנים לחזור לסרטון הזה ולצפות בו שוב, כי אני חושבת שעד גיל 18 כל מה שמעניין אותנו זה לתפוס חתיך. אם אתן כבר אחרי גיל 18, אתן כבר אחרי גיל 20 ככה, ובאמת הגעתן לשלב בחיים כזה שצריך לחפש בן זוג לחיים, לא חבר. בגיל 10 זה חבר. מגיל 20 זה כבר בן זוג, מישהו שצריך להיות חצי השני שלכם. אני חושבת שכן, כדאי שתצפו. אפשר להסכים עם כל מה שאני אגיד, אפשר לא להסכים, זה בסדר גמור, כל אחת והדעות שלה. אין שום בעיה עם זה, אני שמה מקס פקטור, מיריקל מאץ' פונדיישן. הסעיף הראשון ברשימה הזאת, המראה החיצוני. אני חושבת שהמראה החיצוני זה הדבר הראשון שאנחנו פוגשות כשאנחנו פוגשות גבר. אז כמובן שהוא צריך להיראות טוב, הוא צריך להיות מטופח מבחינת הלבוש שלו, זאת אומרת לא אכפת לי שהוא לובש לקופר ולא פראדה, אבל הוא צריך להיראות טוב. הוא צריך להיות אחד שבאמת אכפת לו איך הוא נראה. דבר שני שהוא לא פחות חשוב, ואת זה אפשר לקלוט כבר בדייט הראשון, אני לעולם, לעולם לא אצא עם מישהו שהוא פלרטטן. שהוא אומר לך כל מיני דברים שהוא חושב שאת רוצה לשמוע. זה מעצבן אותי בטירוף. אתה לא יודע מה אני רוצה לשמוע. זה שאתה חושב שאני רוצה לשמוע את זה, זה לא אומר שאני באמת רוצה לשמוע את זה. אם גבר מסתכל על בחורה בגיל נגיד 24, וגברים בנויים ככה, הם לא חושבים גדול, הם חושבים קטן, הם חושבים בחורה בת 24, רוצה להתחתן, מה היא רוצה? עכשיו לא כל בחורה בת 24 רוצה להתחתן, יש המון בנות בגיל כזה שרוצות לעשות קודם קריירה עד גיל 30, רק אז להתחתן. אז כשהוא יושב איתך בדלת ואומר לך, כן, אני מחפש מערכת יחסים רצינית, אני רוצה להתחתן, בן אדם, והוא כאילו בן 26-7 בגיל הזה, לא בטוח, לא יודעת, זה קצת נשמע לי כזה, לא יודעת. וגם אנשים פלרטטנים שאת קולטת כמה הוא, אנשים עם לשון חלקלקה כזאת, אנשים שיודעים איך לדבר איתך ואיזה מילה להגיד לך, וכאילו אתן יודעות על מה אני מדברת. אני בחיים שלי לא יוצא עם בן אדם כזה, כי זה פשוט צרה צרורה בעיניי, כי כמו שעושה את זה איתי, הוא יעשה את זה אחר כך עם כל אישה, כל נקבה בחצאית שהוא פוגש, וכאילו לא בא לי, זה נראה לי כמו מיטה חולה להיכנס אליה. לא בא לי. אני משתמשת בקונסילר, דרך אגב, של אופרה, להראות זה בגוון דון. הסעיף השני ברשימת מכולת שלי, צריך להיות בן אדם שאני מתעניינת בעבודה שלו. תראו, אני חושבת שהעבודה זה חלק עיקרי בחיים שלנו, שבו אנחנו מבלים את רוב זמננו, והרבה פעמים אנחנו מביאים את העבודה הביתה. וחשוב לי שלבן זוג שלי תהיה איזושהי עבודה שמעניינת אותי,
ואני אוכל לדבר איתו על זה, זאת אומרת, הוא יוכל לדבר איתי על זה, ויהיה לנו, שאני באמת אקשיב לו, ואני לא סתם יושב כזה ואני אגיד, כן, נכון. וגם כנ"ל מהצד השני, שהעיסוקים שלי יעניינו אותו, כי מי כמוכן יודע, אם אתן צופות ביוטיוב, שהרבה פעמים בני זוג שלנו הם הצלמים שלנו, האורחים שלנו, העוזרים הכי גדולים שלנו, אז זה כן חשוב. יום אחד הכרתי מישהו, ואנחנו ישבנו בדייט ראשון, והתחלנו לדבר על העבודה שלו. כאילו, שאלתי אותו מה אתה עושה בחיים, ואז הוא התחיל לספר לי. ואז הוא, ככל שהוא סיפר וסיפר וסיפר, אני מצאתי את עצמי יושבת מרותקת לסיפורים שלו ולכל מיני דברים. אני לא אגיד לכם במה הוא עובד, כי זה לא משנה, כל אחת ועניינים שלה. אתה יכול להיות רופא וזה יעניין אותי, אתה יכול להיות צלם וזה יעניין אותי, אתה יכול להיות, לא יודעת, בשבק וזה יעניין אותי, לפחות מה שתוכל לספר לי על העבודה שלך. מאוד חשוב לי להתעניין בעבודה של בן זוג, וחשוב לי שבן זוג שלי יתעניין באמת, לא בכאילו, בעבודה שלי. את הקונטור אני הולכת לעשות עם הקונסילר הזה של בריסום. הסעיף השלישי ברשימת מכולת שלי, שיש לנו לפחות תחביב אחד משותף. וזה לא משנה מה זה. זה יכול להיות ספורט, זה יכול להיות, לא יודעת, אנחנו אוספים בולים, זה יכול להיות איזשהו ספורט אקסטרים, זה יכול להיות קולנוע, whatever, זה לא משנה, ספרים, לא משנה. לפחות תחביב אחד משותף. למה זה טוב? כי קודם כל זה נותן, במיוחד בתחילת הקשר, איזשהו בסיס שעליו מתבסס הקשר. זאת אומרת, אנחנו יכולים בבילוי המשותף שלנו, לעסוק בתחביב המשותף שלנו, ואז א' יהיה לנו good time בכל מקרה, יהיה לנו כיף ביחד. ודבר שני, זה גם מאוד מקרב תוך כדי, כמו שעושים יום גיבוש בעבודה נגיד, ואז אנשים פתאום יוצאים לאיזושהי פעילות ומתגבשים ונוצרות חברויות וכאלה, אז זה בדיוק אותו עקרון. אני רוצה שלפחות לפחות תחביב אחד יהיה לנו משותף, ו מתוך החיים שלי, אם אותו בן זוג פוטנציאלי יהיה חובב צילום למשל, אז יש, כבר קיבל ויקי, אני רוצה צלם צמוד אליי, כאילו בואו. הדבר הרביעי שאני מאוד מאוד אשמח אם יהיה לבן זוג הפוטנציאלי הזה, זה שהוא יגרום לי להרגיש בנוח עם עצמי. כלומר, אני לא אצטרך לשחק אותה מה שזה לא יהיה. כלומר, אני ארגיש בנוח להגיד איזה משפט מטומטם, או איזה פתאום תהיה לאיזה יציאה מטומטמת, ואני לא אגיד לעצמי, יו, זה מפגרת, איך אמרתי את זה? מכירות את זה? אז כזה. זאת אומרת, בן אדם שאני מרגישה איתו מראש, ויש אנשים כאלה, יצא לי לפגוש אנשים כאלה, את מרגישה איתו כל כך בנוח וכל כך פתוח, שלא אכפת לך, שלא אכפת לך מה יוצא לך מהפה, זה בסדר, זאת את, זה מה שאני, ולפעמים אני מדברת שטויות, take it or leave it, הכל בסדר, והוא לוקח את זה, הוא צוחק מזה, או שהוא הופך את זה לבדיחה, או דברים כאלה. באותו דרך אגב סעיף אני מכניסה חוש הומור, אני חייבת בן אדם שיצחיק אותי, כי אחרת זה לא יהיה, אחרת זה מראש כישלון, אני חייבת, כי צחוק הרבה פעמים, יכולת לתת את הבדיחה במקום הנכון, אולי בזמן ויכוח אפילו, אולי, לא משנה, הרבה פעמים זה יכול להציל את המצב. אז לי מאוד חשוב חוש הומור, וחשוב שהבן אדם, חוש הומור שלו, יהיה על אותו לבל עם חוש הומור שלי. לכיבוי אני משתמשת בקוטי, עם רשת גדולה, ככה ברפרוף, ממש בקטנה. הסעיף הבא, בן אדם הזה חייב להיות סקרן מטבעו, והוא חייב שיהיה לו רצון ללמוד דברים חדשים. ואני לא מדברת איתכן עכשיו על תואר, אני מדברת איתכן על כל מיני דברים לידע כללי, מה שנקרא. כי אנשים שהם לא סקרנים, אני עשיתי סרטון, אני אשאיר לכם לינק אם תרצו לראות, עשיתי סרטון על אנשים שאני לא רוצה בחיים שלי. ואמרתי שם שאנשים שלא אוהבים ללמוד דברים חדשים ולהתפתח, לפתח את הידע שלהם, הם פשוט באיזשהו שלב משעממים אותי, כי הם חיים בתוך עולם קטן של עצמם, טוב להם שם, הכל בסדר, אבל
העולם שלי מאוד גדול. אני בן אדם שמאוד אוהב ללמוד דברים חדשים ולהתפתח, והבן אדם שאיתי הוא חייב להיות באותו ראש, הוא חייב להיות סקרן, והוא חייב להיות התנדות, לרצות ללמוד ולהתפתח כמוני. לברונזר, סוג של ברונזר, אני לוקחת מוצר כזה של נטשה דנונה, זה נקרא All Over Glow Face Body Shimmer and Powder. סוג של, ככה זה נראה, אני בודקת את זה עכשיו. כשתהיה לי דעה מגובשת אני אספר לכם. והסעיף האחרון הביא אותי לסעיף הבא. כמו שהבן אדם חייב לרצות להתפתח וללמוד דברים חדשים, הוא גם רצוי מאוד שהוא יגרום לי לרצות וללמוד דברים חדשים. למשל, בן אדם שקולט שיש לי כישרון מסוים, לדוגמה, סתם, לציור, כן? סתם. אז הוא ידרבן אותי ללכת ולעשות איזשהו קורס ציור, סדנת ציור, לא כדי להיות ציירת, כן? אבל כדי מה של הנשמה, אנחנו חייבים, גם חייבים וגם חייבות, לעשות כל מיני דברים לנשמה במהלך החיים שלנו, כדי שיהיה לנו כיף לחיות, כדי שהחיים לא יהיו רוטינה כזאת של עבודה, בית, ילדים, עבודה, בית, משכנתה, אין כסף, יש כסף, כאילו, אתן מבינות למה אני מתכוונת. אז אני צריכה בן אדם שיעזור לי לגדול ולהתפתח ולהיות משהו ולהגיע להישגים ולחלום. הוא חייב להיות כזה. אני משתמשת בלומינוסו של מילאני לסומק. הסעיף הבא שלי זה בן אדם שיש לי איתו תקשורת פתוחה. דרך אגב, כל הסעיפים האלה הם לאו דווקא מסודרים לפי הסדר הזה, הסדר יכול להשתנות, אבל זה אחד הסעיפים המאוד חשובים. מה זה תקשורת פתוחה? תקשורת פתוחה זה רמת תקשורת כזאת, לפחות בעיניי, שאני תמיד אדע שאני יכולה להגיד לבן אדם הזה כל מה שאני רוצה, כל מה שעולה לי לראש, בלי לחשוש איך הוא יקבל את זה. כי אם אני יכולה לעשות את זה, ואני יודעת בוודאות שהצד השני יבין למה הייתה הכוונה, ולא יתחיל לחפש את האותיות הקטנות, למה התכוונת, בעצם את ככה. והתחיל לפתח אצלו בראש כל מיני סרטים ותסביכים שזה לחלוטין מיותר, זה מבחינתי מעולה. אני חושבת שלעיניים אני אקח כצללית מעבר את הדבר הזה, כי זה ממש מצא חן בעיניי הגוון שלו. הסעיף הבא, אני חושבת שאת הסעיף הבא אפשר לראות כבר בדייט הראשון, זה משיכה פיזית. הבן אדם, אני חייבת למשך אליו פיזית, כאילו, בואו, סקס זה מאוד חשוב, וזה דבר, אחד הדברים, או הדבר הכי חשוב במערכת יחסים, ואם אין משיכה, אז לא משנה כמה אתה חכם, שנון, מצחיק, אינטליגנט, אז לא משנה בכלל, אם אני לא נמשכת אליך, אם לא בא לי לבוא ולטרוף לך את הצורה, אז כאילו, זה לא שווה, כי משיכה או שהיא קיימת, או שהיא לא קיימת, והיא חייבת להיות קיימת. וזה מוביל אותי לסעיף הבא, שאת הסעיף הבא מגלים בשלב מאוחר יותר, כי גם אם אני נמשכת למישהו בדייט הראשון, זה לא אומר שאני באמת הולכת לטרוף אותו בדייט הראשון, כן? כאילו, כמובן. אני מרגישה דרך אגב שבקטע הזה, בעשור האחרון, זה נהיה פשוט שוק בשר. אנשים מכירים, ויאללה בוא למיטה. זה מאבד, גבר הוא צייד, גבר צריך לעבוד קשה כדי להשיג אותך, הוא לא צריך לצאת איתך לדייט ראשון כדי להשיג אותך, הוא צריך לעבוד קשה, הוא גם אוהב לעבוד קשה, זה בטבע שלהם, כאילו אל תתנו בדייט ראשון, בנות, אבל אם ממש בא לכן תתנו. בכל אופן, הוא חייב להיות טוב במיטה. עכשיו כשאני אומרת טוב במיטה, אני מדברת על קשוב, אליי ולצרכים שלי במיטה. הוא צריך לדעת מה הוא עושה, ואם הוא לא יודע מה הוא עושה, אז הוא צריך לרצות ללכת ללמוד את זה, לראות סרט, לקרוא ספר, לקרוא כתבה, לשאול חבר, whatever, לא אכפת לי מה הוא יעשה, אבל הוא חייב ללמוד. אם גבר לא יודע איפה נמצאת נקודת הג'י שלך, אז שילך הביתה וילמד ויחזור ויעשה מבחן ואז נדבר איתו. אני עוברת לפרון שחור וקצת קצת תוחמת את הזווית החיצונית של העין וכמובן מטשטשת.
עשיתי גבות עם המאסקרה הזאת של אוריאל. אני אשאיר לכם סרטון, יש לי טריק גאוני לגבות מהממות עם המאסקרה הזאת. אני אשאיר לכם לינק כדי שתוכלו לצפות. ושמתי מאסקרה של ארמני, אהובה שלי. ועכשיו אני לוקחת קצת מרילו, שהיא מרילו ששמתי, ואני מוסיפה אותו טיפה בנקודות אור. הסעיף האחרון ברשימת מקולת שלי, סעיף מספר 10. הבן אדם הזה צריך לאהוב מאוד, שלא להגיד לעוף, על האחיינים שלו. כי אני חושבת שכמו שבן אדם מתייחס לאחיינים שלו, שהם בסך הכל משפחה, זה יכול לתת אינדיקציה לאיך הוא התייחס לילדים שלו. כי יש המון המון גברים שיכולים להיות סבבה, אבל הם לא ממש מתייחסים לילדים שלהם. כאילו, הם לא נהנים, הם לא מבלים יותר מדי עם הילדים שלהם, והם כאילו, בסדר, אז יש לי ילד. זה לא נחמד. עכשיו, אם קורה מצב ובן אדם פשוט בן בכור ועדיין אין לו אחיינים במשפחה, אז אני חושבת שמדד מספר 2 בסעיף הזה זה איך אתה מתייחס לבעלי חיים. אם יש לו בעלי חיים, איך הוא מתייחס לבעלי חיים של חברים שלו, אם הוא אוהב בעלי חיים, כי אני חושבת שבן אדם שאוהב בעלי חיים ביסודו הוא בן אדם טוב. הוא בן אדם שיש לו לב טוב. ואני אוהבת אנשים עם לב טוב, וגברים במיוחד עם לב טוב. אני שמה עיפרון של אסנס בגוון 2. ומעליו אני הולכת לנסות שפתון חדש של דיור שיש לו צבע מטורף שעוד לא ניסיתי, פוקסיה כזה חזק, אז לא יודעת, סתם התחשק לי, לא שיא החורף ולא שיא הסתיו, אבל פשוט התחשק לי. וואי, איזה פורמולה מדהימה ורכה יש לשפתון הזה, אתן לא מבינות. הגוון שלו זה דיאבולו 684. מהמם. כמובן שבנוסף לכל מה שאמרתי, יש את הסטטי סעיף. הוא לא צריך להיות שקרן, הוא צריך להיות אמין, הוא צריך להיות בן אדם שאם אני אבקש ממנו עזרה גם בשתיים בלילה, אז הוא יקום ויבוא לעזור לי, גם כשהוא צריך לקום בחמש בבוקר לעבודה. כאילו, הדברים האלה הם כל כך מובנים שאני לא חושבת שצריך בכלל אשתם להכניס אותם לכזה סרטון, זה ברור. אבל כל הסעיפים שאמרתי היום, אני חושבת שאם... ככל שיותר סעיפים לא יקבלו אצלי וי, ככה הסיכויים של אותו גבר להיות בן זוג שלי אמיתי ילכו ויעלמו. זה מבחינתי ממש רשימת מכולת שלי, ואם הרשימה הזאת יום אחד, אם וכאשר, יתחשק לי למצוא בן זוג לחיים, אני אצא לשוק הגברים הפנויים, רק פנויים. לא פרודים ולא נשואים. בנות, אל תעשו את זה. אל תעשו את זה לעצמכם. ואני אמצא את הבן זוג המושלם עם כל הסעיפים והווים והכל, ויהיה ממש כיף. מקווה שנהניתם מהסרטון. תכתבו לי בתגובות מה אתן חושבות. מה הרשימת מכולת שלכן לבן זוג מושלם. אוהבת אתכן ונתראה בסרטון הבא. ביי!